estou tão quente. Vem descendo, vem subindo, movimento envolvente. Passo lento, passo rápido, coração bate forte então. Quando o grave toca fundo, ela explode o salão. תשאר שם. די, למה הוא ברח כזה מהר? לא, בא לפה. יש פה מישהו, אני רוצה לצאת. אני באה אליו, אל תראה קצת. אל תראה קצת, די קצת חיים. איזה רבע. זה רדי קצת. זה כבר 2 דקות. לא, זמון, בוא לפה. לא, לא תעזור לי להרוג מישהו. בוא נפל, תקריא, יש כאן 5, תקן. קשור אותך. דניאל. אני אינטרנט. זה נותן סיכוי שהם נצחים, אני אוריד לך דניאל. אין לי סיכוי! הוא שדר אותי בפינה. לא, מיכה! די, לא, אבל אל תברח! יא מכור! זה כאילו בכוונה אם היו בהתחלה באותי. לא, וואלה! לא, כלף טוב. די. למה עם הג'ט הזה אבל איזה מפגר? אני? הוא, האתגר הזה. נו, יאללה.